ואני אומר מילה טובה גם לשר סמוטריץ'. זה שקרן! תפסיק עם הצביעות! שנתן גיבוי, הבוקר אמרתי פעמיים מילה טובה לשר סמוטריץ', שאני הולך להיבדק במרפאה של הכנסת. אני רוצה קודם כל להודות לצוות הח"כים שיזם את ההצעה לדיון מהיר, לקרין וההובלה שלה, לקטי שטרית, עופר כסיף, אברהם בצלאל, אימאן ח'טיב ומרב מיכאלי. בסוף אתם רואים שזו קבוצה שיש בקואליציה אופוזיציה. הגורל של ילדים לא יכול להיות שיקולים פוליטיים. הפעולה הנמרצת של הח"כים הביאה תוצאה טובה. כדי שתהיה תוצאה טובה, הייתה פה היעטרות והרתמות ששר הרווחה מרגי, ואני אומר מילה טובה, ואני אומר מילה טובה גם לשר סמוטריץ' שנתן גיבוי. הבוקר אמרתי פעמיים מילה טובה לשר סמוטריץ', שאני הולך להיבדק במרפאה של הכנסת. אני מציע לך אשפוז מיידית, ותוותר על המחפנת שלך. בעול טיפול מיוחד, משהו שיקומי, אז... באמת לא, כשנעשית עבודה ומתקבלות החלטות טובות, פתחנו את מרכזי החוסן בצפון והבטחנו את עתידם עד 2025 בתאום, גם עם הרווחה, ביטחון, אוצר, בריאות, אז מילה טובה מגיעה. לך היושב ראש, אין צורך, נוותר. אל תפריעי לי. א', הוא העיר לי, הוא העיר לי מה שדיברתי, אמר שאני זה מה שלו, הוא עשה מסיבת עיתונאים של שקרים לציבור, הוא שיקר לציבור, אף אחד לא הזמין אותנו, הוא מבקש.